עד כמה מעורבת משפחת השר גולדקנופ ברשת גני הילדים ומעונות היום בית יעקב? בתחקיר כלכליסט מצאנו כי 16 מבני משפחתו של שר השיכון מועסקים ברשת החינוך. כמה עולה החגיגה המשפחתית הזאת? על פי הדוחות שפורסמו באתר משרד המשפטים, עלות השכר השנתית של כל בני המשפחה הייתה בשנת 2023 בלבד כ-3.8 מיליון שקל. בראש הפירמידה ניצב עד שנת 22 האב יצחק גולדקנופ, שפרש לרגל כניסתו לפוליטיקה ומינויו לשר השיכון. אבל את מקומו בניהול רשת בית יעקב תפס בנו ישראל, כשעלות שכרו החודשית כ-58 אלף שקלים. בעקבות פרישתו של יצחק בניהול הרשת נולד בשנת 2023 תפקיד חדש, נשיאת הרשת. לתפקיד בעלות שכר של כ-40 אלף שקל בחודש מונתה אשתו של יצחק רבקה. פרט אליהם, עובדות ברשת גני הילדים ומעונות היום בית יעקב, עוד 3 אחיות של יצחק, 4 מבנותיו וקלתו. אבל זה לא נגמר כאן. תחת בית יעקב פועלת עמותת פתחיה שמפעילה רשת של מעונות יום שיקומיים וגנים לחינוך המיוחד. מנכ"ל העמותה הוא יהודה גולדקנופ, נכון, בנוסף של שר השיקום, עלות שכרו החודשית 37 אלף שקל. לצידו מועסקים בעמותה עוד 5 מבני משפחת גולדקנופ. אחיו של יצחק, ביתו, שתי גיסות וגיס שנהנים מעלות שכר כוללת של יותר ממיליון שקל בשנה. מעבר לבעיה במינוי כל כך הרבה בני משפחה בעמותה שממומנת על ידי המדינה וקיבלה ממשרדי הממשלה בשנת 23 בלבד 480 מיליון שקל, יצחק גולדקנופ גם מצוי בניגוד עניינים עמוק כאשר הוא בא לטעון לטובת חוק ההשתמטות ובעיקר חוק המעונות שנועד לתקצב את רשתות החינוך החרדיות. לאור המעורבות העמוקה של משפחת גולדקנופ ברשת החינוך נראה שאלה לא לומדי התורה שמעניינים את השר, אלא בעיקר התקציבים שזורמים לכיסים של בני משפחתו בזכות לומדי התורה.